פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת נשא שנת תשע"ז, שבת לאחר חג השבועות שעבר עלינו ועל כל ישראל לטובה. פרשת השבוע יש מגוון של נושאים. תחילת הפרשה, המסע של בני לוי, משפחות גרשון ומררי. התורה מקדישה לנושא 28 דפים, 28 פסוקים. בסוף הפרשה ישנם 89 פסוקים לקורבנות הנשיאים, ובתווך ישנם עוד כמה וכמה נושאים. כל אחד שקצת יודע את סדר ההפטרות יודע שבדרך כלל ההפטרה הולכת או על תחילת הפרשה או על הנושא המרכזי שבפרשה. ניקח דוגמה, שבת פרשת במדבר, רוב הפרשה עסקה בעניינים של מספרים. סופרים את בני ישראל, הקדוש ברוך הוא מצווה לפקוד את עם ישראל, והמניין של עם ישראל הוא חשוב לקרוא אותו לפני מעמד הר סיני, כמו שכתוב בטור, הבאנו אותו כבר כמה פעמים, מנו ויצרו. המניין של בני ישראל הוא הדבר המרכזי שנמצא בפרשה. מעבר למניין של בני ישראל יש לנו בפרשה גם את המניין של בני לוי שנמנו בפני עצמם. אז הנושא המרכזי שיש בפרשה הוא נושא המניין. אם נושא המניין הוא הדבר המרכזי, אז ההפטרה שקראנו בשבת שעברה מתחילה פסוקים בספר הושע: והים מספר בני ישראל ככל הים אשר לא יימד ולא ייספר. זאת אומרת, היות והפרשה הזאת עוסקת במרכזה בנושא שקשור לספרים, למספרים, אז ההפטרה והים מספר בני ישראל ככל הים, הנושא הוא מספרים וזאת ההפטרה, כי זה הנושא המרכזי. חג השבועות קראנו הפטרה פסוקים בספר יחזקאל. למה? משום רש"י כותב במסכת מגילה, אומר רש"י, כי הקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני עם 22,000 מלאכי השרת, והיו שם מראות מיוחדים שעם ישראל ראה, מעין המראות שראה יחזקאל בן בוזי. אז קוראים את ההפטרה הזאת, כי הקדוש ברוך הוא ירד עם פמליה של 22,000 מלאכים, כמו שנאמר, רכב אלוקים ריבותיים אלפי שינן, ירד עם שתי רבבות ושתי אלפים. אז בסך הכל המספר הזה מכוון כנגד זה. עד כאן יש לנו שני מקורות. בעזרת השם, שבת הבאה, פרשת בעלותך, פותחת הפרשה בהעלותך את הנרות. מה ההפטרה שאנחנו נקרא בעזרת השם שבת הבאה? פסוקים מספר זכריה, רני ושמחי. אבל מה הולך ההפטרה? אומרת ההפטרה, נקרא את ההפטרה בפנים: ויאמר אליי, מה אתה רואה? ואומר, ראיתי, והנה מנורת זהב כולה וגולה על ראשה, ושבעה נרותיה עליה, ושבעה שבעה מוצקות לנרות אשר על ראשה, ושניים זיתים עליה. ההפטרה עוסקת במה? פתיחת הפרשה מדברת בעלותך את הנרות. ומדברים בעלותך את הנרות, אז ההמשך של בעלותך את הנרות, ההפטרה עוסקת בעניין הזה. מצאת מקור נוסף לנושא הזה. בפרשת השבוע שלנו, הנושא שעליו מדברת ההפטרה היא נזירות שמשון. זה הנושא. ויהי איש אחד מצורה ממשפחת הדני, ושמו מנוח, ואשתו עקרה ולא ילדה. זה ההפטרה שמדברת על לידתו של שמשון, שהיה נזיר עולם. כידוע לכולם, לא רק הוא נזיר, אפילו ההורים שלו נדרשו שלא לאכול שום דבר שקשור מגפן. כמו שאומר לה המלאך, הנה חרה ויולדת בן, ואתה אל תשתי יין ושחר ואל תאכלי כל טומאה, כי נזיר אלוקים יענר מן הבטן עד יום מותו. אז מכאן כבר אתה לומד שהפרשה עוסקת בנזיר שקוראים לה שמשון. אם אתה מתבונן בפרשה עצמה, בפרשה עצמה תופס עניין הנזירות מקום קטן מאוד, הוא בסך הכל 21 פסוקים בסך הכל.
עניין המסע של הלוויים, שזה תחילת הפרשה, שהוכחנו שגם במדבר ההפטרה מתעסקת במספרים, וגם בפרשת בעלותך ההפטרה מדברת על מנורה. למה? משום שפתיחת הפרשה היא בנושא הזה, אז גם ההפטרה בנושא הזה. אז אם ההפטרה הייתה עוסקת במסע של בני גרשום ובני קהת, היינו אומרים מסתדר, הולך ביחד, זה בסדר גמור. אם היינו בוחרים לעסוק בקורבנות הנשיאים בהפטרה, היינו אומרים בסדר גמור. למה הפטרה בסדר גמור? בגלל שבסוף הפרשה יש קורבנות הנשיאים 90 פסוקים. 90 פסוקים מתוך 176 פסוקים, זה רוב בניין או בניין של הפסוקים עסוקים בקורבנות הנשיאים. משום מה, בחרו לנו את ההפטרה, פסוקים שנוגעים לנזירות שמשון, אמנם בפרשה מופיע פרשת נזיר, אבל פרשת נזיר, מה שנקרא, הוא בקטנה, הוא בסך הכל 21 פסוקים בפרשה הזאת. אמנם, בתוך ה-21 פסוקים שימצא בפרשת נזיר, יש בפרשה של הנזיר הכי הרבה מצוות מכל הנושאים בפרשה. למה? כי בסך הכל המצוות שיש בפרשה זה 28 פסוקים, זה מספר המצוות, 10 מתוכם עוסקים בענייני נזיר. שלא ישתה יין, שלא יאכל ענבים לחים, שלא יאכל צימוקים, שלא יאכל גרעינים, שלא יאכל קליפות ענבים, שלא יגלח שיער ענבים, הנזיר, לגדל שיער הנזיר, שלא ייכנס הנזיר לאוהל המת, שלא יתנמה הנזיר למת, ומצוות הגילוח של השיער בסוף הנזירות שלו והבאת קורבנותיו. אז אם ככה מצאת פה 10 מתוך 28 מצוות, למעלה משליש המצוות בפרשה סובבות מסביב הנזיר. טוב, כמובן שאם אתה רואה שההפטרה היא מדברת בנזיר, ואם אתה רואה שעשרה מתוך 28 פסוקים עוסקים בנזיר, סימן שאחד הדברים המרכזיים בפרשה זה הנזיר. אז כמובן שעל הנזיר עצמו אי אפשר לגמור את הנושא, לא בשיעור אחד ולא בשתיים ולא בחמישה ואפילו יותר נושאים שיש בפרשה, כל אחד מהם תופס שיחה. הנושא של הקורבנות של הנזיר, הנושא של סוגי הקורבנות, אין לך דבר כזה, סוג כזה של הבאה של שלושה סוגים של קורבנות, הוא מביא גם שלמים וגם חטאת וגם עולה וגם סל מצות, דברים מאוד מעניינים שמצאנו. התגלחת של הנזיר והבאת השיער שלו בתור קורבן, ששמים את זה מתחת לקורבן השלמים, מתחת לדוד, צריך להבין מה זה המושג של השיער שתופס מקום כזה גדול בנושא השערות של הנזיר. כל הדברים האלה זה הכל שיעורים בפני עצמם. מצד שני, הנזיר זה דבר שהוא דבר לא ברור. למה הוא דבר לא ברור? מצד אחד משבחים מאוד את הנזיר, מאוד, הוא נקרא קדוש, הוא נקרא נזר אלוקיו על ראשו, יש לו כתר, אתה משבח אותו ברמות. מצד שני, אומרת התורה שהוא צריך להביא חטאת. למה? כי הוא צייר עצמו מן היין. אומרת הגמרא במסכת תענית, אומרת הגמרא במסכת נזיר. כל זה דברים שצריך לבאר אותם, כל זה דברים שצריכים ביור. והנושא של הנזיר, אם זה טוב, זה לא טוב, זה עבירה, זה מצווה, אלה דברים שסובבים מכל מיני כיוונים. אז לכן כל נושא בפני עצמו, כל נושא הנזירות בפני עצמו, הוא דבר שצריך שיחה. למה דווקא? אמר הקדוש ברוך הוא נזיר, הוא צריך מה לעשות? להזיר עצמו מן היין? עוד יש הסבר. אתה מדבר על זה שהוא צריך לגדל שערות, נו, עוד יש הסבר. כותב הספורנו שהנושא של השערות, כי זה מסמל את היופי, והיות והיופי כידוע לכולם, זה אחד הסיבות לעבירה, לכן אומרים לו לא לגלח את השיער. מה איסור לטמא למתים? מה אכפת לך שהוא כן יטמא למתים, לא יטמא? מה מונח כאן בכל העניין הזה שמת אסור לו להיטמא למתים, אפילו לא לאבא שלו ולאמא שלו? כמוהו כמו כהן גדול, לא פחות ולא יותר, כהן גדול לא נטמא לאביו ולאמו, והוא לא נטמא לאביו ולאמו. בוודאי שהדבר הזה צריך ביור, מה הסוד שטמון בכל פרשת הנזיר. אנחנו בעזרת השם ננסה להסביר את הדברים, ננסה לבאר אותם עד כמה שידנו משגת, היום לא נקיף את הכל, אבל לפחות נפתח ונראה מה אנחנו יכולים בשיעור הקצר היום לעסוק בו. אם הייתה הכי קצרה,
מה מפריע לך, שזה ארוך מדי? מה? פסוקים, זה בגלל שאחרי קבלת התורה. הפרשה שאחרי קבלת התורה. לא ככה. כתוב שאדם, כתוב שמעמד הר סיני היה כמו חתן וכלה, נכון? אז בדרך כלל חתן בשבת הראשונה נמצא בבית, אחר כך הוא בורח. שבת הראשונה, אתה נמצא עם הכלה, יש לך 176 פסוקים. טוב, רבותיי, כולנו יודעים שאלת רש"י. רש"י בתחילת פרשת נזיר יש לו את שאלת הגמרא במסכת סוטה דף ב'. שואל רש"י, למה נסמכה פרשת נזיר לפרשת סוטה? למה התורה הסמיכה את פרשת נזיר לפרשת סוטה? שאלה מאוד יפה. איפה היית שם את פרשת נזיר, פרשת שבוע הבא בעלותך? איפה תסמיך את זה? לבאי בנצוע אהרון. גם כן תשאל אותו שאלה, ולמה נסמכה פרשת נזיר לבאי בנצוע אהרון? ממתי רש"י שואל למה נסמכה? רק פה רש"י נשאור פתאום, למה נסמכה? מה השאלה של רש"י? אומר השפתי חכמים, שאלת רש"י באה בגלל סיבה מאוד פשוטה. כי בפרשת נזיר, פרשת נזיר אומרת התורה, שאדם, מה הוא עושה כשהוא מקבל עצמו נזירות? אומרת התורה, נקרא את המילים של התורה בפנים, איש כי ינדור נזר, נזיר להזיר להשם, כך אומרת התורה. איש או אישה כי יפלי לנדור נדר, נזיר להזיר להשם. אומר השפתי חכמים פה, היות וכתוב כאן שהנזירות שייכת לענף מענף הנדרים, לנדור נדר, נזיר להזיר להשם, היה לרש"י שאלה, למה לא מפיעים את כל הפרשה של נזיר בתחילת פרשת מטות? תחילת פרשת מטות עוסקת התורה בנושא נדרים, וידבר השם, וידבר משה אל ראשי המטות בני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה השם, איש כי ידור נדר להשם, או ישבע שבועה, לאסור איסר על נפשו, לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. כאן אתה מדבר על פרשה של נדרים, מיד אחרי נדרים תכתוב את פרשת נזיר. למה אתה שאל אותי למה? כי הנזירות זה ענף מענף הנדרים, זה מה שכתוב, דבר אל בני ישראל ואמרת להם, איש או אישה כי יפלי לנדור נדר, נזיר להזיר להשם, אז תסמיך את זה לפרשת נדרים. זה מה שהיה קשה לרש"י, אליבא דדברי השפתי חכמים. טוב, שאלה נוספת, או ביאור נוסף בדברי רש"י, בביאור השאלה של רש"י, אומר רבנו עובדיה מברטנורה, ואותו דבר תמצאו גם במהר"ל, אומר המהר"ל, לרש"י הייתה שאלה, והשאלה של רש"י, איך אפשר להסמיך דבר והיפוכו במקום אחד? למה? כי מצד אחד סוטה זה שיא התיעוב, זה שיא הריחוק, זה שיא איך אומרים, האנטי נגד קדושה, והנזיר זה בדיוק להפך, נזיר להזיר לשם, נזר אלוקיו על ראשו. איך אתה מסמיך איך דבר אחד לחברו, שאחד הוא ההפך ואחד הוא בעל מעלה? זה דבר שלא מסתדר, איך דבר והיפוכו סמוכים אחד לשני. לכן רש"י שואל למה נסמכה? ומה התשובה של רש"י? גמרא סוטה דף ב', אומר רש"י, לומר לך שכל הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. למה? שהוא מביא לידי נעוף. הסיבה שנסמכה פרשת נזיר לסוטה, שכל הרואה סוטה בקלקולה יזיר על עצמו מן היין. כותב בעל עקדת יצחק בספרו שער עין ג', זה עצה יהודה, זה שהקדוש ברוך הוא אמר הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין, זה עצה יהודה. שמה? שברגע שהאדם רואה דבר כזה, ההיזק הזה, שלא יתגבר, הוא יראה מה קורה מתגבור את התאווה, ראוי לשיט אל ליבו לקחת מוסר להזיר את עצמו מן היין ודוגמתו, ולהתרחק מכל הדברים המותרים, ולהעמיד עצמו על ההכרחי כדי להתיש ולהחליש את כוח הצורר, שלא יקום במשפטו ולא ירשיע בישבתו. אומר רבנו העקדת יצחק, ברגע שאתה רואה מה עושה המותרות, אתה רואה מה עושה הכוח של התאווה, אדם צריך להפריש את עצמו מענייני העולם הזה. זו המטרה שנסמכה פרשת נזיר לפרשת סוטה. אנחנו רוצים ללכת בקו אחר בסייעתא דשמיא ולנסות להבין מה פירוש הדבר, למה נסמכה להזיר עצמו מן היין. כן, פעם בשבוע. הכהן גדול? מה את אומרת? אני לא חושב שהוא יכול להזיר את עצמו מן היין. זה לא חייב, זה לא חובה של תורה, זה המלצה.
זה לא כל הרואה, אין מצווה בתורה כל הרואה סוטה בקלקולי הזיר עצמו מנהל. זה לא הלכה, לא. זה המלצה. המלצה, אתה רוצה לקחת לעצמך משהו מהמקרה הזה, תקבל לעצמך נזירות. אבל זה לא חובה. לא כל מי שנמצא שם וראה את זה, רואה את עצמו נזירות. אתה רואה, אם אתה רוצה לקבל עצמך, להתחזק את הוצאה ממה שקרה, אתה מזיר את עצמך מן היין. רבותיי, הרמב״ם כותב בהלכות דעות, טבע האדם להיות נמשך אחר רעה וחבריו. כותב הרמב״ם, דרך בריאתו של אדם, הלכות דעות, פרק ו' הלכה א', להיות נמשך בדעותיו אחר רעה וחבריו. ונוהג כמנהג אנשי מדינתו, לפיכך צריך האדם להתחבר לצדיקים ולישב אצל החכמים תמיד, כדי שילמד ממעשיהם ויתרחק מן הרשעים ההולכים בחושך, כדי שלא ילמוד ממעשיהם. פירוש הדבר, הרמב״ם מלמד אותנו שאם אדם נמצא בסביבה, הוא סופג מהסביבה. אם הסביבה של צדיקים, הוא סובב מהם קדושה. אם הסביבה של רשעים, הוא סופג מהם טומאה. כותב הרמב״ם, שגם אדם שרואה דבר בזוי, תדע לך שזה יכול להשפיע עליך. אם אתה רואה דבר, אתה אומר, מה זה כבר משפיע עליי? בוא נראה גמרא, במסכת נדרים בדף זין. אומרת הגמרא, השומע הזכרת השם, צריך לנד אותו. אם אתה רואה בן אדם מזכיר שם השם לבטלה, אתה צריך לנדות אותו. ואם לא, אם לא נידית אותו, הוא בעצמו יהיה בנידוי. למה? מה קרה? שמעת מישהו מזכיר שם שמיים לבטלה, הזכיר שם שמיים לבטלה, מה קרה? הזכיר, אצלך זה מחליש את קדושת שם השם. לכן אומרת הגמרא, אם אתה רוצה שזה לא ישפיע עליך, מיד תגזור עליו נידוי, כי אם לא תגזור עליו נידוי, אתה תקבל את זה בחזרה עם אותו כוח. מה מה? אתה אומר, אני מנדה אותך, לא רוצה איתך עסקים. אתה מנדה אותו, אתה אומר, לא רוצה עסקים, אז מילא, אתה לא משפיע עליך מה ששמעת ממנו. אותו דבר, נתן לך עוד דוגמה. אחד הולך ברחוב, רואה חילול שבת. רואה חילול שבת, מה אתה עושה? צועק שבס. מה מה? מה זאת אומרת, אתה רואה מכונית נוסעת בשבת, מה אתה לא מסתכל? לא אמרתי לצעוק, תגיד שבס. בלי לצעוק, תגיד שבס. מה זה מפריע לך להגיד שבס? למה זה מועיל שאתה אומר שבס? מה התשובה? אומר הרמב״ם, אומרים המפרשים, תשובה פשוטה מאוד. כשאתה רואה אותו ואתה אומר שבס, אתה יודע מה זה עושה? אצלך זה לא מקרר את השבת. זה שאתה רואה אותם נוסעים בשבת, אצלך זה לא מקרר את השבת. למה? הנה, אתה מוחה. כואב לך שהם נוסעים בשבת. אבל אם אתה רואה אותם נוסעים, אתה לא אומר שום דבר, אז לאט לאט גם אצלך נחלש המושג הזה של חילול שבת. המושג של חילול שבת גם אצלך כבר לא תופס מקום. למה? אתה גר בתל אביב, ואתה רואה אנשים נוסעים כל מיני מכוניות, אתה נראה לך חלק בלתי נפרד, אתה אומר, בסדר, נוסעים, הכל בסדר גמור, הכל זורם. אבל באותו רגע שאתה מוחה, עצם המחאה היא גורמת לך שאתה לפחות נשמר. איפה מצאנו את זה? מצאנו את זה בכמה וכמה מקומות. אומר הספר מלוא הרועים, שלכן אומרת התורה, ברגע שנמצא אדם מחלל שבת, ובאים אנשים ורואים אותו, מוצאים חפיסה סיגריות מלבורו מהכיס, ביחד עם מצית, והולך להדליק סיגריה. ואתה אומר לו, שבת, שבת היום. הוא אומר, אני יודע ששבת. הוא אומר, שבת היום. הוא אומר, אני יודע ששבת. תדע לך שאם אתה תדליק את הסיגריה, אתה חייב סקילה. אני יודע שחייב סקילה. ואתה הולך ומדליק את הסיגריה. באים העדים לבית הדין ומעידים שהבן אדם הזה חילל שבת אחרי התראה ואחרי התראת שבת אמרו לו הכל ועם כל זה אומר יודע אני ואף על פי כן מה עושים? סוקלים אותו כך אומרת התורה אבל אומרת התורה יד העדים תהיה בו בראשונה לעמיתו שואל הספר מלוא הרועים למה יד העדים תהיה בו בראשונה לעמיתו? למה הם ראשונה? אומר הספר מלוא הרועים אתה יודע למה? כדי להוריד את המראה הזה שאתה ראית ראית אחד מוציא בשבת חפיסה סיגריות, לא מכבט לו משום דבר, אתה אומר לו שבת, אתה אומר יודע, הוא מוציא גפרות, אומר לו אסור להדליק אש, לא תבערו אש, העונש הוא בסקילה, אומר אני יודע, ומדליק. אתה יודע מה זה עושה לנפש שלך? הנפש שלך אומר, תראה מה זה, בן אדם בשבת מדליק סיגריה. מה עושה לך? מקרר אצלך את השבת? אומרת התורה, אתה יודע איך תחזיר לעצמך את השבת? אתה יודע איך תחזיר את המצב הזה? יש רק דרך אחת. יד העדים תהיה בו בראשונה לעמיתו, אם אתה תהרוג אותו, יהיה לך את הכוח הזה, הכוח הזה יחזיר בחזרה את מה שראית שהוא חילל שבת. רבותיי,
אין לנו מושג מה זה לצנן במשהו את עניין קדושת השבת או כל דבר. אומרת התורה, תמחה את זכר המלאק מתחת השמיים, לא תשכח. מה קרה? מה עשה המלאק? אומרים חזר, אתה יודע מה עשה המלאק? צינן את האמבטיה. זה מה שעשה המלאק. אף אחד מאומות העולם לא יזל להתקרב לעם ישראל. למה? חיל אחד זו שפלשת, אז נבלו אלופי אדום, אלי מואב יוחזה מורד, אף אחד לא יתקרב. היחידי שבא ואומר, אני יודע שאני אמות. אף על פי שיש לו אמבטיה רותחת, והוא יודע שמי שקופץ לתוך האמבטיה לא יוצא ממנה, עם כל זה הוא קופץ, אומר יודע, ואני קפוץ ואני אמות. אבל דבר אחד אני ארוויח, אני אצנן לכולם את האמבטיה. אומרת התורה, זה המעלה שיש לך בעמלק, זה הדבר הנורא שיש אצל עמלק, שלא אכפת לו, העיקר לצנן את האמבטיה. רבותיי, ישנו היה יהודי גדול בשם רבי יהודה בן נקוסה, מופיע במדרש. רבי יהודה בן נקוסה הזה, היה לו את הכישרון של רבי יהושע בן חנניה. כל מקום שהיו צריכים להתווכח עם אומות העולם, עם כופרים, עם משכילים, קראו לרבי יהושע בן חנניה. אחרי שהוא נפטר, הגיע רבי יהודה בן נקוסה. רק יהודה בן נקוסה, הוא היה קצר, מה שנקרא, לא היה לו זמן הרבה להתווכח. כל מי שבא רצה לנהל מערכת של ויכוחים, והוא ראה שיש המון כופרים, אמר רבותיי, אני אין לי זמן להתברבר איתכם. אני גומר את זה מכה אחת. בואו ניקח אתכם לאולם, תשבו כל הכופרים מכה אחת, כולם ביחד תשבו כל הכופרים. רבותיי, כל אחד מביא איתו פטיש של שניצל. שניצל, אתם יודעים, פטיש שדופקים שניצל. לא ביקשתי 5 קילו, רק כזה של שניצל. אני שואל שאלה, אתם עונים? בסדר. אם אתם לא עונים, אני לוקח את הפטיש, נותן מכה. אם אתם שואלים אותי, לי אין תשובה, אתם נותנים לי מכה עם השניצל. הולך? הולך. דבר ראשון, חצי ברחו. חצי ברחו, אמרו, לא רוצים שניצל, לא רוצים שום דבר, הולכים הביתה. גמרו את הוויכוח, חצי הלכו. חצי, שהיו בטוחים שאליהם אין תשובה, הוא ייפול בכיסא, הם נשארו. שואלים את רבי יהודה בן נקוסה, עונה תשובה. טק, טינק אחד. עצולה, שחררו אחד. בא השני, שואל שאלה, לא יודע, טינק. איחוד הצולה, טק, מכה שנייה, וככה גמר את כולם. לא נשאר שם אחד, חיסל את כולם. נו, ביד בישיבה, אמרו רבי יהודה בן נקוסה, הפיל את כל הכופרים, ברוך השם, סייעתא דשמיא, אווירה טובה. הוא חזר לישיבה, כולם קיבלו אותו בצהלה, שרו לו יומים על ימי מלך. אמר להם, תלמידים יקרים, תתפללו עליי. אמרו לו, מה שיתפלל עליך? מה חשבת, יתבעו אותך? הסכמת, היה חוזה, שאתה מוריד להם את הראש, יכלו ללכת הביתה. לא אומר, לא, לא על זה התפללו. תתפללו, אתם יודעים על מה? יצאתי מכאן, מהישיבה, יהלום נקי, וחזרתי למכאן זפת, חבית של זפת יצאתי מכאן. במה חבית של זפת? שמעתי כל כך הרבה כפירה, שמעתי כל כך הרבה תואבה, חבית של זפת הפכתי להיות. ללמדנו בה הכתוב, שמן אדם ששומע וקולט, איך אמר הרשח, שהיה בזמנו מבצע של ארגון לב לאחים, ללכת לדפוק בדלתות של אנשים, אתה רוצה אולי ללמוד, חברותות, היה פרויקט חברותות, הלכו מקירת ספר, יעשו כל יום אוטובוסים, מבני ברק אוטובוסים, הלכו, התפשטו על כל הארץ, דפקו בדלתות, אמרו, אולי אתה רוצה ללמוד קצת תורה, אולי אתה רוצה, וברוך השם זה עשה הפיכה גדולה. אמר הרב שח, לפני שנכנסים לבית, כל אברך שיהיה לו בכיס מסילת ישרים, כל אברך שיהיה לו בכיס אורחות צדיקים, לפני שאתה נכנס, דבר ראשון תלמד. למה? הוא אומר, אתה הולך ללמוד עם מישהו כזה, אתה לא יודע מה הוא ישמיע לך על האוזניים, אתה לא יודע מה אתה תקלוט, כל קליטה כזאת, אתה לא יודע מה משאיר רושם. דבר ראשון, תלמד משהו, שיהיה לך קדושה, שתוציא החוצה את התומה שתשמע. רבותיי, אנחנו אין לנו מושג מה עושה מראה אחד, מה עושה פעולה אחת. אמר הגריז מבריסק על פסוק שמופיע בפרשת ניצבים. אומרת התורה, ותראו את שיקוציהם ואת גילוליהם, עץ ואבן, כסף וזהב, אשר עמהם. שאל הרב מבריסק, בהתחלה זה שיקוצים וגילולים. אתם יודעים מה זה שיקוצים? שקץ. ומה זה גילולים? אתם יודעים מה זה גילולים? זה גלל, אתם יודעים מה זה גלל? גלל זה של הבהמות, זה הגלל. אומרת התורה, ותראו את שיקוציהם ואת גילוליהם, ראו עבודה זרה, ואיך הם קוראים לעבודה זרה? שיקוצים וגילולים. אחרי חודשיים, איך קוראים לזה? עץ ואבן. מוחשב, זה כבר לא כזה שיקוץ וגילול, זה כבר משהו ככה. בסדר, נכון, זה לא... עץ ואבן, לא שיקוץ. אחרי עוד חודשיים, אתה יודע מה זה הופך להיות? כסף וזהב.
אומר פירוש הדבר בהתחלה, שקצים ורמסים, קטסטרופה. אחרי שאתה מתרגל, מתרגל, כבר לא כל כך נורא, זה בסדר גמור. יש על זה משל של המגיד מדובנה, אמר על זה פעם, אני לא זוכר איפה, אבל מביא המגיד מדובנה. היה אחד, היה לו חנות פרחים מאוד מצליחה. פרחים זה עסק טוב למי שמצליח. מי שלא מצליח זה לא עסק טוב. מי שמצליח זה עסק טוב. למה? הפרחים עולים מעט כסף. אתה קונה את זה במשתלות, זה לא יקר. אתה קונה במשתלות, עולה לך כמה פרוטות עולה, כל אחד שקל. אתה מוכר את זה ב-100 שקל. על הסידור, על הסחירות, על הניילון, על הצלופן, על הסרט, על הקשקושים. זה עולה 100 שקל. הפרח עצמו עולה 1.5 שקל. בקיצור, עושים על זה פרנסה טובה, היה אחד ברוך השם, הייתה לו חנות פרחים מצליחה מאוד, סייעתא דשמיא, סחפה קונים, ברוך השם, הייתה המתה חנות קונים, מהבוקר עד הלילה, שמחות ברוך השם, בשפע, זרמו פרחים. יום אחד, שתי חנויות לידו, אחד קנה, שתי חנויות לידו, שכר שתי חנויות לידו, ופתח שם, אומר המגיד מדובנה, בורסקי, בורסקי, אתם יודעים מה עושים בבורסקי? אורות ברוך השם, אורות, יש להם ריח ההפך מפרחים. קצת ההפך מפרחים, בקיצור, לאט לאט באו אנשים, היה סירחון של הפרחים, אפשר לקבל שתי סחלבים, ככה נכנסו. נכנסו עם האף על הזה, ביקשו סחלבים, אפשר לבקש גם ציפור גן עדן. במקום להיכנס ככה לסתום את האף, לאט לאט הדירו הקונים את רגליהם מהחנות, הלכו לקצה השני של העיר, קנו פרחים. ככה ירדו הקונים, ירדו הקונים, עשה מבצע לשבועות, מבצע לסוכות, לפסח, ט"ו בשבט, לא משך קונים, לאט לאט ירדו הקונים, לא היה פציינטים. סגר את החנות, זהו. סגר את החנות, כתב החנות להשכרה, למכירה, יש אפשרות לקלוט גם עובדים, גם מוכרים, הכל אפשרות. יום אחד מתקשר אליו, בעל הבורסקי, אומר שלום, מי זה? אומר, אני בעל החנות, אומר, סליחה אדוני, אולי אתה מוכן להזכיר את החנות? אומר, בשמחה, למה לא? מה אני יכול? מה אפשר לפתוח לשם? רק סניף של, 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 של ביוב. מה אני יכול לפתוח שם? חנות של שרברבות. מה אני יכול לפתוח? ענבי הגפן, בענבי הגפן. קח את זה, תעשה 3 חנויות. בראבו. אומר לו הבעל, הבעל הבורסקי, אומר, תגיד, אולי אתה מוכן לבוא לעבוד אצלי? אני מחפש עובד שיעמוד בדלפק עם קור אורות. קיצור, אומר, אני לא מאמין שאני אעמוד מפרחים לבורסקי. אומר, תנסה. תנסה, לא תצליח, תעזוב, אמר, מסתובב כמו פרפרה, כבר גמר חצי שנה של ביטוח לאומי, כבר לא יכול לקבל יותר. גמרנו, נכנס לעבודה. ביום הראשון, הוא עבד עם אטם אוזניים כזה, כזה, אחד על האף. נו, אחרי זה, יום שני, התרגל כבר ברוך השם, אתה נשמע, אומר, נכון, נורא, קצת משתעלים, אבל לאט לאט, תוך שבוע, התרגל לריח, הוא בא הביתה, אומר לי, אשתו, שמי, האורות האלה דווקא ריח טוב. לא נורא. אומר המג מדובנה, מה קרה? בהתחלה קטסטרופה, מפרחים לאיפה לביוב. אחרי שאתה מתרגל, זה לא נורא. אומר לנו הבריסקרו, ותראו את שיקוציהם וגילוליהם, בהתחלה זה שיקוצים וגילולים. אבל תראה מה קרה אחר כך, עץ ואבן, ומעץ ואבן זה נהיה כסף וזהב. רבותיי, החופץ חיים, כך כתוב בספר על החפץ חיים, חייו ופועלו. חופץ חיים ראה ברדין, יהודי שהחיל לחלל שבת, יש לו מונית, מונית עגלון, והמונית הזאת עבדה בשבת, חופץ חיים יצא, צעק גבל, שבס! צעק בקולי קולות. בשעת השבת השנייה, אחרי שהוא צעק שבת בשבת השנייה, הוא פרץ בבכי. שאלו אותו, מה אתה בוכה? מה קרה? הוא אמר, רבותיי, אני רואה שהצעקות שלי בשבת השנייה פחות חזקות מהשבת הראשונה. אמר חפץ חיים, זה סימן שזה כבר לא כל כך מזעזע אותי, ועל זה אני בוכה. שבהתחלה זה כבר היה לי שיקוצים וגילוליים, אחרי זה כבר נהיה עץ ואבן, כמו שאומר הרב ריסקרוב, ועל דקה בחינה. ראיתי פעם שמובא על, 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 על האדמור מבלז, האדמור מבלז היה גר בתל אביב, ברחוב אחד העם בתל אביב, שם הוא היה גר. יום אחד לקח אותו המשמש שלו, כמלי קראו לו רב שולם פויגל, אם אני לא טועה, זה היה השם שלו, שלום פוגל, לקח אותו לטיול בשבת, בדרך כלל לא יצא, צריך ללכת, לקח אותו לטיון. כל מכונית שעברה, הוא אמר, רפואה שלמה. עוד מכונית, רפואה שלמה. עוד מכונית, שיהיה לה לידה קלה. עוד מכונית, רפואה שלמה. השמה שלו אומר לו, רבי, יש להם סירות על הגג. לא נראה שהם נוסעים לבית חולים. זה נראה שהם פונים ימינה בארלוזורוב, עד למטה, ושם יש החוף הנפרד. הם יורדים לשם. אומר לו הרב מבלז, תגיד, מה אתה חושב שאני לא רואה את הסירות? הוא אומר, מה חשבת שאני עיוור?
אומר, אז מה אתה אומר רפואה שלמה? אומר, פשוט מאוד, כדי שזה לא ישפיע עליי. אם זה לא ישפיע עליי, אני רואה מכונית נוסעת. איך יכול להיות יהודי לוחץ על דוושה של גז בשבת ומעביר אש? איך יכול להיות? אז מה אני אומר לעצמי? בטח לאיכילוב, בטח לאסותא, בטח לחדר לידה. אני אומר לעצמי, א' כל ללמד עליהם זכות, למד עליהם זכות כדי שלא יחייבו בסיבתי. דבר נוסף, כדי שלא ישפיע עליי. בא הרב דסלר בספרו חלק ד' עמוד 11, ואומר הרב דסלר, למה אמרו לנו חז"ל, הרואה סוטה בקלקולה יזיר על עצמו מן היין? הוא מביא דברים נפלאים שמביא הרב מנחם מנדל מויטבסק בספרו פרי הארץ. דע לך שהרואה סוטה בקלקולה, מה הכוונה? הרואה סוטה בנבלותה. מה זה סוטה בקלקולה? הוא רואה אותה, איך שפורים את שיער ראשה, הוא רואה איך שמביישים אותה, הוא רואה אחר כך שמה? שהיא מתחילה להתנוון, שתתה את המים, נכנסו המים האלה במאה, ומה קרה? בתנך צבא, ירח איך נופלת, הלשון שלה יוצאת החוצה, עיניים מאחורים, נכנסה לפה פרנג'י, יוצאת החוצה כבר על כיסא גלגלים, הוא רואה איך מביאים אותה, כבר מזמינים לה אמבולנס שיקח אותה הביתה, בקושי הולכת כבר. מה קרה? שתתה מהמים המרים. שואל רב מנחם מנדל מויטבסק, שאלה מאוד יפה, בשלמה, הרואה סוטה בהצלחתה, יסיר עצמו מן היין. הרואה סוטה בקלקולה, אתה רואה אותה בניבולה, אתה צריך להגיד לו להזיר עצמו מן היין? לא קרה דבר כזה. תאר לעצמך, אתה רואה, אחד נוסע עם אופניים, חוצה, מגיע רכת, תח, מעיף אותו על אופניים. תגיד לו, שמע, הרואה סוטה בקלקולה, ראית אחד עם אופניים, יזיר עצמו מן האופניים. אתה צריך להגיד לו להזיר את עצמו מן האופניים? הוא בחיים לא יעלה יותר, לא על אופניים, אפילו לא על הקורקינט חשמלי. מאן דכר שמיה, אני אופניים, אני ראיתי איך מעיפים אותו. אתה ברק טק יעיף אותו לקילומטר. גמרת עם זה. מה אתה צריך להגיד למישהו שרואה את, את הכובד של האירוע שקרה? אתה צריך להגיד לו להזיר את עצמו מן היין. כך שאל רבי נחם מדלין מויטבסק. מביא הרב דסלר, תשובה נפלאה. אומר הרב דסלר, דע לך, באדם עצמו, באדם עצמו, יש לפעמים יותר התעניינות בחטא מאשר התעניינות בעונש. הרואה סוטה בקלקולה, אתה רואה אותה בנבלותה, מה מעניין אותך יותר? הנבלותה או הסוטה? מה מעניין אותך? זה שהתנבלה? זה שהבטן של הצבא ברכך נופלת? או האירוע עצמו של הסוטה? כשאתה חוזר הביתה, אתה אומר, אתה יודע, זאת גברת זאתי וזאתי, היום שתתה. תגיד, מעניין עם מי? מי, מי? איפה זה היה? יש פרטים על האירוע? אתה רואה סוטה בנבלותה? אומר מנחם מנדל מויטבסק, אבל יכול להיות שהרואה סוטה יעניין אותך יותר הסוטה מאשר הנבלותה. אתה רואה את הנבלותה, נכון, זה מזעזע, תראה רק שתתה. אבל אומר, נכון, תגיד, מה, מה הסיפור? תן את הקטע, תן את הקטע. מה הקטע, קטע? ראית מה קרה, לא? אבל אתה תתעניין יותר בסוטה מאשר בנבלותה. כך מביא הרב דסלר את רב מנחם מנדל מויטבסק. אחרי שהוא גומר להביא את הדברים שלו, הוא אומר, וכך שמעתי מהגרשז, הגרשז זה רב שמחה זיסל זיו מקלם. רב שמחה זיסל זיו מקלם הביא לו מדרש, מדרש יפהפה פרשת שמיני. אומר המדרש תנחומה פרשת שמיני, הוא תלמידה דהה וחסיד. תלמיד אחד שהיה בעל מעלה, חסיד. בעל מעלה, ואבא לי אבא, היה לו אבא לחסיד הזה, דשתי חמרה טובה, היה שתיין כרוני בן פורת יוסף, שותה כמו שצריך, ובכל עידן דבי נפיל בשוקה, כל פעם שאבא שלו היה גומר את הבקבוק, מוכן להתחיל ללכת, אין לו שיווי משקל, טרח היה נופל, וכשהם נופלים אין להם מקום מדויק, בגינה, לפעמים באמצע מעבר חצייה, והוא לא תופס את הכיוון, וזהו, נגמר הסיפור, ונופל לחשב. בכל פעם שאבא שלו היה נופל, עתו ולמאיה, ומקין יתי באבנינו צרורים, היו מגיעים ילדים, בן פורת כמובן, לא בבני ברק, אבל מגיעים באזור אחר, והיו תופסים את השיקור הזה, ועושים בו דברים יפים. שמים לו באוזן מקל של ארטיק, באף מכניסים לו איזה כזה פורפרה משהו, איזה ציור יפה, שמים לו זיפזיב על העיניים, בן פורת יוסף שיחשוב שהוא אחרי 120, ויוסף ישית ידו על עיניך, מציירים עליו, עושים לו זקן מבוץ, כל מיני דברים יפים, היו מסדרים אותו, ילדי השכונה, ואחרי זה לוקחים, איך קוראים לזה? תמונה, איך קוראים לזה? סלפי, סלפי, או, עושים סלפי, ובורך השם, יש להם תמונה מהשיקור,
פיין, ברוך השם, נפלא ביותר, אחרי הסלפי. אחרי שהוא כבר היה ככה, מכל החורים והמינים מילאו אותו התלמידים, שמו לו קרטון על הראש, ושמו לו על הנעליים, שמו לו קופסאות שימורים, עשו לו ככה פרצוף יפה, הלכו לקרוא לבן שלו החסיד בבית מדרש, אמרו בוא בוא חמודי בוא, בוא תראה אבא לשלך, בוא תראה אותו חמוד, התחפש לבובת שלג, בוא. הורידו אותו מלמעלה, הוא בא ורואה את אבא שלו נבר שוכב על הרצפה ככה, שחוב, איך שנקרא, על הפנים. בא הבן לאבא שלו, אומר אבא, תעשה לי טובה, תעשה טובה, לא אמרת לך להפליך אשתו, תשתה בן פורת יוסף חמסה לפתיונה, תגמור את קרמה מזרחי כל יום. כל מה לא עולה לנו כסף, יש לך כסף, תעשה טובה, אבל לא ברחוב. נביא לך הביתה מה שאתה רוצה, תגיד מה, אתה רוצה, איך קוראים לזה, שיבה סריגל? נביא לך שיבה סריגל עם, עם זה, אתה רוצה בלק, איך אומרים? בלק אנד דקר לא שייך, בלק, תביא כזה בלק, שיהיה בלק, ניתן לך בלק עם סודה. תכנית בו חשב, יהיה לך בלק פיין, נביא לך עם סודה, תשתה, תהיה מבסוט, רק אל תסתובב ברחובות, תראה איך אתה נראה, נראה לך את הסלפי, תראה איך אתה נראה, עם קרטונים, שמו לך כובע עם שטריימל ושמו לך זקן מבוץ, תראה איך עשו ממך בושה וחרפה, צריך להזמין אמבולנס, תעלות לך הביתה, בשביל מה? שתה בבית, תיפול בבית, אף אחד לא ישכב איתך, אף אחד לא עושה לך, טוב, השתכנע אבא בן פורת יוסף, הבטיחו לו כל יום, בקבוק ויסקי 250 שקל עם סודה, הוא נשאר בבית. פיין. אומר המדרש, חלפו תקופה, יום אחד יורד הבן החסיד לרחוב ומוצא, יום גשם היה אומר, והלך החסיד לתפילה וראה אחד שיקור שוכב בשוק ועמת המים יורדת עליו. בן פורת יוסף, הוא נפל איפה? מתחת למרזב, בדיוק איפה שיש תעלה של הביוב. שכל המים מגיעים דרך שם, שם הוא נפל. בתוך מרזב, על הראש שלו נוזל מים מהבניין, וגם על הכביש יש שם בור ניקוז. וילדים, בן פורת יוסף, כל השכונה באה, ילדים עם אגפיים, בן פורת יוסף, כל הקרטונים מכל הרחובות עליו, והילדים בדיוק יום חופשי, בדיוק יצא איש רוחק, בן פורת יוסף. פיין, חנוכה. הילדים משוחררים, ברוך השם, עשו ממנו מה שנקרא, עשו ממנו בובת שלג. עשו קרטונים והלבישו אותו, אמר הבן, או, זה הזמן, זה הזמן. עכשיו 9:30 בבוקר, אבא עכשיו מתעורר, הוא עדיין לא שותה, ישן כל הלילה, ערני, אני מביא אותו פה, פעם אחת תראה איך זה נראה בלייף. לוקח את אבא שלו, אומר אבא, בוא, בוא, תראה. מוריד אותו מהבית, מראה לו, תראה, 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 תראה אותו, תראה איך הוא נראה, תראה מה הילדים עושים, מושכים לו בזקן, מושכים לו באף, מטלטלים אותו, מרימים לו את הרגל, כולו מלא מים, רטו מלמה, הוא לא מרגיש בכלל, לא מרגיש, כולו מים. נוזל ביוב, לא מרגיש שום דבר, תראה אבא, ככה אתה נראה, תראה ככה אתה, מה הוא רצה להרוויח? אולי אבא שלו יפסיק לשתות? עד עכשיו שולחים לו הביתה כל יום ויסקי, יראה אותו, יפסיק לשתות? אבא שלו רואה את זה, מה עשה? התכופף לשיקור, אמר, הלו, תגיד, איפה קנית אתה? איפה, תגיד, מה זה החומר הזה? גם מים, גם קרטונים, גם גשם, גם קור, אתה חורב כל כך טוב, תגיד, איזה חומר זה? ניגש אליו הבן שלו ואמר, אבא, הייתי בטוח שעל ידי זה תפסיק לשתות. אמר לו אבא, בני, בחיי, אין לי תענוג וגן עדן אלא זה. איזה כיף, הוא אומר, יש לך מושג? יש לך מושג ככה לשכב בתוך הג'יפה, מים על הגוף? אתה באמצע הבניאס? איזה הרגשה, אין תענוג יותר גדול מזה. כך אמר רבי שמחה זיסל זיסל מקדם לרב, דסלר, אמר לו, אתה רואה? אתה רוצה להסתכל, על מה תסתכל? במקום שהוא יגיד, מה? ככה שיקורים? אני בחיים לא, אפילו בפורים, אני לא שואל. קידוש, אני עושה חצי, אני לא מתקרב ליין. במקום זה, מה הוא עשה? ניגש אליו, אמר, תגיד, איפה קונים את זה? אמר הרב דסלר, זה מה שאמר רבי מנחם מנדל מביטבסק. הרואה סוטה בקלקולה, יש הרבה אנשים שלא התעסקו בנבלותה. התעסקו בסוטה עצמה. כי זה מה שמעניין אותם, לא הנבלותה. לכן אומרים לנו חז"ל, הרואה סוטה בנבלותה יזיר עצמו מן היין. כי יש חשש שברגע שבן אדם רואה דבר כזה, מי יודע מה זה ישפיע עליו. בא חידושי הרים, רבותיי, חידושי הרים פחד פחדים. חידושי הרים אומר דבר נפלא, שבן אדם אומר וידוי ביום כיפור. אומר וידוי. אל תתעכב יותר מדי על החטאים שלך. למה? יש בן אדם מתחיל לחשוב. על חטא שחטאנו לפניך בנקימה ונטירה. הוא אומר, נכון, ריבונו של עולם, השנה נקמתי
אני מתחרט, אבל ריבונו של עולם, זה היה חזק. היה חזק. אני מתחרט, אבל היה. הכנסתי לו. אני מתחרט, אבל היה טוב. היה טוב. אומר החידושי הרים דה לך, שברגע שבן אדם מתעסק עם החטאים שלו, הוא חוזר בחזרה לזירת הפשע. הוא מתחיל להנות מהחטא תוך כדי החרטה. הוא מתחרט, ותוך כדי החרטה, הוא אומר, אוי, היה לא רע, הכנסתי לו, אבל אני מתחרט על זה. מתחרט. אומר החידושי הרים דה לך, כותב הבעל שם טוב, זכותו תגן עלינו, היה יורצת שלו, בחג השבועות. אומר הבעל שם טוב, ובמקום מחשבתו של אדם, שם הוא. במקום שהאדם חושב, שם הוא. פירוש הדבר, אתה נמצא בבית כנסת, עם תלית ותפילין, ועושה ככה, ואתה בבנק. באמצע ככה אתה מחייג לפקיד. למה? כי הראש שלך נמצא בבנק, הוא אומר, למרות שאתה בבית כנסת. למה אומר הבעל שם טוב? במקום מחשבתו של אדם שם הוא, תלוי איפה הראש שלו נמצא. אדם יכול להיות במקום הכי נמוך ולחשוב דברים הכי גבוהים. שמעתי שאמר פעם, האמרי חיים מוויז'ניץ, אמר פעם, אתה יודע מה זה חסיד? חסיד זה אחד שיכול לאכול סעודת שלמה בשעתו ולצום. אתה יודע מה זה חסיד? אחד שיכול לשכב מתחת לפוך וזה גלגולי שלג. חסיד זה אחד שנמצא בתור בית כנסת עם 2,000 אנשים ועושה התבודדות. עושה התבודדות. מה, איזה חסיד זה התבודדות? ריבור שאתה לבד, אתה צועק, או, ריבור. אומר לו, אתה נמצא בין 2,000 איש ואתה בבידוד, אתה לבד, אתה נמצא את עצמך, כי אתה מחובר לריבונו של עולם. 2,000 איש ואתה בהתבודדות. לא צריך ללכת היער בשביל זה, הוא אמר. ישנו בן אדם, ברוך השם, שוכב עם פוך, בן פורת יוסף, פוך טוב מנוצות, שוכב ואומר, תשמע, הוא שוכב עם נוצות, אבל הוא בגלגולי שלג. איך אתה יכול לגלגולי שלג? ברוך לך, תנור עם 3 ספירלות, ברוך השם, וגם פוך, איזה גלגולי שלג? השאלה, איפה הראש שלך נמצא? איפה השכל שלך נמצא, אמר הבעל שם טוב? ובמקום מחשבתו של אדם שם הוא, אומר החידושי הרים, ואני מקריא, לא כדאי לעסוק בעניינים של רעה. למה? אומר, מה נפשך? תהפוך ברשף, ברפש לכאן או לכאן. סוף סוף הוא רפש. כן חטא, לא חטא. מה יש לקדוש ברוך הוא מזה? אלא מה? באותו זמן יכול אתה להיות נוקב מרגליות. במה נוקב מרגליות? אומר החידושי הרים. אל תחשוב ברע, שנאמר סור מרע. תפסיק לחשוב על הרע. על מה כן תחשוב? ועשה טוב. אם עשית עבירות של מצוות, אומר החידושי הרים, עשה כנגדן חבילות של מצוות. אם עשית חבילה של עבירה, תעשה כנגדם חבילה של מצוות. מדרש רבה ועיקרה בפרשה חפלת. פירוש הדבר, אומר לנו החידושי הרים, אותם בני אדם שהמחשבה שלהם נתונה בתוך החטאים, כשהיא נתונה בתוך החטאים, אין לך זמן לחשוב, אתה עוסק בחטא עצמו, תצא מזה, אומר החידושי הרים, צא החוצה מזה. או על יסוד הזה, בא הנכד שלו. ואומר, אומר האמרי אמת מגור, גם הוא נפטר בחג השבועות, היורצת שלו. הוא מתבסס על התשובה של החידושי הרים, ואומר על זה דבר נפלא. הנה אומר האמרי אמס. התוירה הקדושה קודם כל כסובו פרשס סויטו, ואחר כך פרשס נוזיר. בתורה הקדושה מופיעה קודם כל פרשת סוטה, איש איש כי תסתה אשתו, ורק לאחר מכן נזיר להזיר להשם. ואילו תפתח במשניות ובתלמוד בבלי, מה מופיע קודם? מופיע קודם נזיר, ואחר כך מופיע סוטה. שואל האמרי אמת למה? אומר האמרי אמת פשוט מאוד. משום שאמרו חז"ל שהדרך הראשונה היא להתנתק מן הרע ואחרי זה לבחור בתור. לברוח מהסוטה ולדבוק בנזיר. זה התורה אמרה. אבל דע לך, אומר הספר, אומר האמרי אמת, דע לך. אמרו חכמינו שזו הדרך קשה היא מאוד, כי אם ימתין האדם עד שיתרחק מהרע בשלמות, יעברו עליו כל ימי חייו. על כן חידשו דרך שיתחיל האדם לעסוק בטוב, אף על פי שלא נתהר בשלמות. וכמו שהגיד זקני, בעל החידושי הרים, על הפסוק סור מרע ועשה טוב. סור מרע, אל תיתן דעתך על הרע כלל, אל תתעסק בעבירות שלך, צא מזה. כי אם עשה טוב, עסוק ופעל בטוב, וממילא יסור הרע ממך. עד כאן דברי האמרי אמת מגור. רבותיי, למדנו מכאן. שברגע שאדם רואה סוטה בקלקולה, יזיר עצמו מן היין. למה? כי כל השפעה, כל ראייה,
כל אירוע שאדם חווה יכול להשפיע עליו, יכול להשפיע עליו לרע. בא בר מוישה מאוזרוב ואומר תירוץ נוסף נפלא, למה חכמינו הקדימו פרשת נזיר לפרשת סוטה. אומר האמרה, אומר בר מוישה מאוזרוב, כשאתה לומד תורה, תורה שבכתב, צריכים קודם כל פרשת סוטה, סור מרע, ואחרי זה עשה טוב. אבל כשאתה מדבר תורה שבעל פה, תורה שבעל פה, אומרת הנוח, אומרת הנחומה פרשת נוח, אין אדם לומד אותה אלא אם כן אוהב את הקדוש ברוך הוא. מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא אומר, שנאמר ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אומר הספר, אומר הספר נתיבות, אומר הספר באר משה מאוזרוב, ולכן הוא אומר, ומניין אתה למד שאין אהבה זו אלא לשון תלמוד, ראה מכתיב אחריו, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ואיזה הוא תלמוד שהוא על הלב, ואומר ושיננתם לבניך, זו תלמוד שצריכה שינון, לפיכך הוקדמה מסכת נזיר לסוטה. אם ככה אומר לנו הספר באר משה, לכן בתורה שבעל פה הקדימו קודם כל את נזיר, כי לימוד תורה שבעל פה בא מתוך אהבה, בא מתוך אהבה, שם אתה יכול ללמוד את העשה טוב ואחרי זה אסור מרע, כי הכוח של אהבה מרחיק אותך מהעבירה. עד כאן הדברים הנפלאים של רבותינו. כן. יש מצווה של תוכחה, ברגע שאתה יודע שזה יעזור. אם אתה יודע שזה יעזור, תוכיח. אם אתה לא יודע אם זה יעזור, אל תוכיח. אני יכול להשפיע עליך. אם זה ישפיע עליך, אז אל תוכיח. אם אתה חושב שזה ישפיע עליך, אל תוכיח. מה? מישהו איבד פה ארנק, רוזנבאום אלימלך, אם הוא יושב פה בין הנוכחים, מצאו פה את הארנק שלו. תעודת זהות, עכשיו עברו לביומטרי, זה בין כל השם. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברי. רבותיי, אני רוצה ללכת לעוד דבר נפלא נוסף לפני שנתחיל לסגור קצוות. האדמור הנתיבות שלום מסלונים, בספרו, נשאל שאלה שלכאורה יש סתירה. מצד אחד אומרים חז"ל שאדם שמקבל על עצמו נזירות הוא חוטא. מאיפה לומדים את זה? גמרא, נזיר דף יוטט, אומרת הגמרא, כמו שנאמר, מה שחטא על הנפש. מצד שני כתוב הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. אז תחליט, הוא חוטא או לא חוטא? אומר הספר נתיבות שלום מסלונים, כשבן אדם מקבל על עצמו נזירות בלי שהוא רואה משהו, אם הוא לא רואה שום דבר, הוא נקרא חוטא. למה אתה צריך להפריש את עצמך מן היין? לא דייך מה שהפרישה אותך תורה, מה אתה צריך להוסיף לך על הראש עוד דברים? אבל הרואה סוטה בקלקולה, שם אתה צריך להפריש. למה? כיוון שרחמנא ליצלן ראית אירוע. אם ראית אירוע, זה מדבר אליך. אתה צריך להפריש את עצמך. אומר הנתיבות שלום מסלונים, ומצאתי לזה ראיה. חז"ל מספרים לנו שיוסף הצדיק היה נזיר 22 שנה. מאיפה לומדים שהוא היה נזיר 22 שנה? שנאמר בשעה שיעקב מברך אותו כתוב, ולקודקוד נזיר אחיו. אומרים שם החז"ל, מהרגע שהוא נפרד מהאחים שלו, הוא לא שתה יין. מתי הוא שתה פעם ראשונה יין? כשהאחים באו למצרים כתוב, וישתו וישקרו עמו. אומרים חז"ל מכאן, שמהרגע שהוא נפרד מהם הוא לא שתה יין. קודקוד נזיר אחיו. שואל הנתיבות שלום מסלונים, תגיד לי, למה האחים כן שתו? למה האחים כן שתו? הוא לא שתה. לקודקוד נזיר אחיו נאמר רק על יוסף. שואל הנתיבות שלום מסלונים, תגיד לי, למה האחים לא שתו? למה האחים שתו? הם גם נפרדו מיוסף. למה הם שותים? אומר הנתיבות שלום מסלונים, אתה יודע למה? אין, אומר, אין עניין סתם ככה נזירות. סתם להפריש את עצמך מן היין? אין סיבה. אז האחים שגרו בארץ ישראל, האחים שהיו קרובים ליעקב אבינו, האחים שהיו גדורים, לא צריכים נזיר. ובאותו רגע קבלו מעצמי נזירות, אתה יודע מה התוצאה? זה נקרא שחטא על הנפש. אבל יוסף הצדיק שבא למצרים, ומה הניסיון הראשון שהוא עבר במצרים? מה היה הניסיון הראשון? אשת פוטיפר. אם הניסיון הראשון אשת פוטיפר, זאת אומרת של כל מצרים, מה זה? מלא גילוי הראיות. ערוות הארץ באתם לראות. אמר יוסף ככה, הדבר הראשון שאני עושה אני נהיה נזיר. אני לא שותה פה כלום. אומר אם ככה נתיבות שלום מסלונים יוצא, שגם בדור שלנו זה ככה. אם אתה נמצא במקום שהאזור פרוץ, אתה צריך לקבל לעצמך נזירות.
לא נזירו את הכוונה פיזית, אין לזה היום שום משמעות, אבל צריך לנזר את עצמך מהעלות העולם הזה, אבל אם אתה גר במקום שהוא גדור ושמור, אתה לא צריך את הנזירות. למדנו מיוסף הצדיק שקיבל עצמו נזירות, למה? משום שהיה גר במצרים ושם הוא הרבה את הארץ. הייתי רוצה לעמוד רק על עוד נקודה אחת בסייעתא דשמיא, ונרחיב בו בעזרת השם פעם אחרת בהרחבה גדולה, בגלל שיש המון המון מה לדבר על הנושא הזה. לכאורה, הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. הרב שך בספר שלו שואל, הוא אומר, מה זה כל הקבלות האלה? יזיר עצמו מן היין, לא יסתפר ולא יתאמה למתים. שואל הרב שך, תגיד, בן אדם שלא, שמגדל זקן, כמה פעמים הוא הולך לספר? כל חודש? כמה זמן הוא הולך לספר? פעם בחודשיים, חודש וחצי. למה צריך ללכת כל חודש? מתי? בן אדם שמתגלח, מוריד את הזקן, אז כל יום מתגלח. האדם רגיל אומר שיש לו זקן, לא הולך להסתפר. מתי? חודש וחצי, חודשיים, שלושה, כמה זמן? תלוי איך שגודל לו. מי שיש לו רק חצי ראש, לוקח לו אפילו יותר. כיוון שבקדימה לא גודל בכלל, אתה לא רואה שום דבר, מאחורה אתה לא רואה מה יש לך. אז זה לא כל כך מפריע בכלל. אומר עכשיו, לא הולך להסתפר. אתה הולך ללוויה, אתה חייב לסחוב את האלונקה. כמה אנשים הולכים ללוויה ומלווים אותה במרחק של 8 מטר משם. אז לא נטמעים בכלל. נזיר, אתה יודע מה זה נזיר? הוא לא שותה יין. חסר אנשים שלא שותים יין. אנשים ששותים משבת לשבת, וגם בשבת שותים רק מצנבים. ויש כאלה שגם את זה לא מבקשים ממישהו שיוציא אותם מדי חובה. למה? הוא יש לו אולקוס, יש לו סוכר, יש לו מלח, יש לו קלציום. כל אחד אומר, תעשה טובה, תוציא אותי. אתה צעיר, אתה יכול לשתות יין. אני שותה רק מי עדן, הכנה לגן עדן. בקיצור, אין לי שום דבר, אני כבר שומר את עצמי. נו, כל אחד עם הצרות שלו. אמר עכשיו, תגיד, כמה אנשים לא שותים יין בכלל? כמה אנשים הולכים ללוויה לא נטמעים? נזיר, כתר לשם, לא מסתפר חודש, ולא הולך ללוויה, לא מתקרב. מה קרה? אז לא מתקרב, הוא לא עובד בחבר קדיש. אז הוא לא מתקרב, נו, אז מה קרה? חוץ מזה גם לא, אז לא שותה יין, מה קרה? צורפתים שותים בן פורת יוסף יין על כל דבר ודבר. אומרים שזה טוב ל... למה? ללב זה טוב. זה טוב ללב, דופק את הכבד, אבל העיקר זה עושה משהו. עושה העיקר, הכל בסדר גמור. זה טוב לזה, טוב לזה, הכל בסדר. רבותיי, מה קרה? מה קרה בנזיר הזה? אז לא שותה. טוב, הדברים האלה הם דבר פלא. אני, כל דבר בפני עצמו, הוא רעיון בפני עצמו, שיעור בפני עצמו. הנושא של השערות, בכלל דבר שהוא פלא. השערות שלו נהיים קדושות. כל נושא השערות בכלל בתורה, צריך להפכת פעם אחת, לטחון אותו מכל הצדדים, ללמוד את כל הנושא של השערות, החל מהנושא של תגלחת של תינוק בגיל 3, וקלה בשיעור בשבוע הבא של פרשס הלווים שגילחו אותם 0-0, והרי כל הצחוק שעשתה אשתו של קורח, זה בשעה שהוא חזר הביתה, והיה בלי שום שערה על הראש, בן פורת יוסף, 0-0, כולל זקן, כולל גבות, לא ראו כלום, ושאלת אותו, מה קרה לך? מה קרה לך? הוא אומר, הניפו אותנו תנופה, הרים אותנו, עשו תגלחת, גם משה רבינו עשה 0-0, והרים אותנו, הורידו, לונה פארק, גם הרימו, הורידו, גם קרחת בן פורת יוסף, אבל צחוק, משה רבינו סוחר בשערות שלכם, אמרה לו, תצחוק שלמה, תגלחת הלווים, תגלחת מצורה, כל הנושא של השערות, זה דבר שצריך ביו, צרעת, צריך לאדם שהוא ניתן מצרעתו, תגלחת. כל הדברים האלה צריכים ביור, מה יש בשערות האלה? למה אישה מכסה את ראשה מיד אחרי החתונה? כל הדברים האלה צריכים ביור, צריכים דברים נפלאים, כל דבר בפני עצמו צריך לבאר אותו. אני רק רוצה לעמוד על נקודה אחת מאוד קטנה בעזרת השם וקצת להתעכב בה. הנושא שאני רוצה להתעכב בו היום בסייעתא דשמיא, לנסות להבין, יין זה טוב או רע? טוב מאוד. מה? יין משמח לבב אנוש. יין זה טוב או רע? למצוות זה טוב, לעבירות זה לא טוב. כל דבר זה ככה. מה? אז אני מקריא לכבודו גמרא סנהדרין דף עין. אין לך דבר שמביא יללה לאדם אלא יין. אומר המהרש"א שם במקום, לכן קוראים לזה יין. למה יין? אומר המהרש"א,
מלשון יללה, תענייה וענייה, זה היין. היין טוב או יין לא טוב? לכאורה, אין לך דבר שמביא יללה. אומרת הגמרא סנהדרין, למי אוי, פסוק במשלי, למי אוי, למי אבוי, למי מדנים, למי שיח, למי פצעים חינם, למי חכלילות עיניים. אומרת הגמרא, מי צועק אוי ואבוי? מי אומר, מי מעורב תמיד במחלוקות? מי מלא פצעים? מי? למי יש עיניים אדומות? למי? למאחרים על היין. אתה יודע מה היין עושה? אומר הפסוק. אדם שותה יין, אחרי זה אומר, אוי ואבוי, מה עשיתי? אז אוי ואבוי. הוא תמיד מעורב במחלוקת. תמיד הוא מלא בפצעים. גמר, פצעים. למי יש עיניים אדומות, אומרת הגמרא. למי כל זה? למאחרים על היין. אז יין טוב או יין לא טוב? השם ירחם, תראה מה כתוב כאן על יין. השם ירחם. אתם יודעים, פה בבני ברק, בכניסה, עכשיו זה לא שייך, אבל פעם היה פה בז'בוטינסקי פינת מודיעין, תמיד היום עומדים פה ניידות. ניידות. ובודקים, שבוע שעבר. בשבועות סיפר לי אחד. אברך סיפר לי, אברך. שהוא נסע ברכב, והוא התגלגל מצחוק. התגלגל מצחוק ברכב. עובר שוטר לידו, תעצור! תעצור! הוא עוצר, מוריד אותו, אומר, בבקשה, תנשוף פה בתוך הינשוף. אומר לו, למה? אומר, אני רואה, אתה צוחק, זה אחד הסימנים של קוקוריקו. זה אחד הסימנים. שבועות סיפר לי אברך, אונליין, השבוע. אומר לו, כבודו, מה אתה אומר? אני לא שיקור. אומר, אז מה שחקת? אומר, שמעתי איזה דבר תורה. וכל כך נהניתי, פשוט צחקתי מרוב שמחה. אז אומר, תגיד לי את הדבר תורה, אם זה יצחיק אותי, אני משחרר אותך. הוא אומר לו, סיפר לו, שחרר אותו. אבל אומר, תראה, בעוד קילומטר עומדים עוד שניים, אותם זה כבר לא יצחיק. עכשיו אל תצחק, אומר, אז תעובר אותם. אותי זה יצחיק, אותם זה כבר לא יצחיק. נו, רבותיי, פה יש, בפינה תמיד עומדים פה, בז'בוטינסקי, אם אתם חוזרים שיקורים, תיסו דרך הרואה. אף פעם תיכנסו פה. פה עומדים ניידות, ולוקחים אותך לנשוף בינשוף. בקיצור, היה סילבסטר, חזרו מרמת גן, מתל אביב, והשוטרים עצרו מישהו בצד, פתאום הגיע אדום, ההוא הכנת, אתם ברקס באדום, ההוא אחד לא שם לב שיש ברק, טח, נכנס בו, די, בומבה, השוטרים עזבו את ההוא שתפסו אותו, ורצו לטפל בתאונה. השיקור הזה ראה שהם עסוקים, ברח, ברח, שבע בבוקר, באים דופקים אצלו בדלת, טח, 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 מה קרה? באים השוטרים אומר, אתה ברחת? היית שם, לא ברחתי, אומר, מה ברחתי? ישנתי טוב, מה קרה לכם? הגעתי הביתה, 12 וחצי, ישנתי עד עכשיו, אתה היית שם, ברחת? אומר, לא נכון, לא ברחתי. כן ברחת, לא ברחת, מה ברחת? מאיפה אתם יודעים? אומר, משומתם, גנב, ברחת עם הניידת. קיצור, עם מה ברח? עם הניידת ברח. טוב, רבותיי, יין טוב או יין לא טוב? מה זה יין? מצד אחד, מה אתה רואה? תראה מה כתוב כאן. אומר הפסוק, למי אוי, למי אבוי, למי מדנים, למי שיח, למי פצעים חינם, למי חכלית עיניים. השם ירחם. צועקים אוי ואבוי, מחלוקת, מכות, הכל הולך. המגיד מדומנה ומי משל כל כך יפה. רב ראובן, דרך הצדיק לברכה, שמעתי את זה מפיו כמה פעמים. אומר שהייתה בחורה מבית טוב, רחמנא ליצלן, הלכה והיא רצה להתחתן עם איזה עבריין, עכשיו מרחם אחד ממשפחת העבריינים הידועים מכל נדרי. בקיצור, אחד מהמשפחה הזאת, בקיצור, בא הרב שלה, הרב של המשפחה, בא אבא אליו בדמעות שליש, אומר, אל תשאל, הבת שלי רוצה להתחתן עם איזה עבריין. השם ירחם, בושה למשפחה, הוא פשוט יחנוק אותה, ישים אותה בתוך שקית של זה ולזרוק אותה בחירייה. מה, כמה זמן לא תמצא אותה? לא נורמלי, היא מאוהבת בו, רוצה להתחתן, בחיר ליבה, בחירת נפשה, בחיר רח, הכל מה שאתה רוצה. אמר לו הרב, עזוב, תלך בטובות. אתה רוצה לגמור את זה צ'יק צ'ק, אני אתן לך עצה. תברר איזה יין אוהב הבחור. איזה יין, איזה אלכוהול הוא אוהב, תעשה אירוסין, אירוסין. עד חכה עד החתונה, תעשה, אנו תגיד, תבוא חתן, אין איזה חתן יקר שלי, איזה מסיבה, כל כך שמח שנכנסת למשפחה. תעשה לו מסיבה. ותביא למסיבה מלא יין, מלא מלא משהו אוהב, מלא. יעלה לך כל בקבוק 50 שקל, תביא 10 מזה, 500 שקל ואתה גמרת את העניין.
נתן לו לשתות לחתן, אמר חתן, כמה אני אוהב אותך, בוא נשתה ביחד, צ'ק לחיים, אחד בפנים, צ'ק, עוד אחד לחיים, גמרו בקבוק אחד, אומר, כזה שמחה אומר, עוד בקבוק לכבודו של מלך המשיח, מכניסים עוד אחד, בן פורת יוסף, גמר כבר שני בקבוקים, הבחור כבר לא ראה, בדיוק, אחד נתן לו שלום, הוא נחזיר לו את השלום, הכניסו ישר בתוך החזה, כזה שנוקרת, הוא עשה, אין אוויר, מיד תפצו את החתן, מה נתת לגוף? נתתי לגוף, בום בום, התחיל מכות, אבא של החתן בא להפריד, הכניס לשבר שלו כמו שצריך, מר מול הקלה, תראי החתן שלך, איך אחמנה ליצן, תראה מה קרה לו. היא באה מתוך העזרת השם, דוד, מה קרה לך דוד, תראה דוד, תפס אותה, איך אומרים בן פורת יוסף, הפך אותה ללולב, נתן לה אגרוף אחד באף, ברוך השם, הפך אותך להפך כמגדל הלבנון. סידר לה את זה בן פורת יוסף. באה הביתה, כולה בוכה, עם כזה תמונה של סנוקרת על האף. אני רוצה לבטל את השידור. ברוך השם. אמר המגיד מדובה, אמר לאבא, כמה אני שמח, שנשבר לך האף לפני שאנחנו שברנו צלחת. כי אחרי שהיינו שוברים צלחת, מי יודע מה נראה? כמה טוב שנשבר לך האף, ברוך השם, בסייעתא דשמיא. כלפי מה הדברים אמורים? יין, אומר הפסוק, למי אוי, למי ואבוי, למי מדנים, למי שיח, למי פצעים חינם, ממי חכללות עיניים, השם ירחם. אומר המדרש, אומרת הגמרא, מסכת סנהדרין דף עין, 13 פעמים נאמר וב בשקרותו של נוח, 13, שנאמר, ויחל נוח איש אדמה אחד, ויית הכרם שתיים, וישת מן היין שלוש, וישקר ארבע, ויתגל בתוך הלו, ויער חמש, ויגל לשניך, ויקר, וישים עוד שכם שניהם, וילכו אחורנית, ויחסו את ארבעת אביהם, ויקט, וידע, 13 פעם, אומרים חדש, 13 פעם, ואבים, לומר לך שמי ששותה יין, וי, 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 13 פעם, מה זה 13 פעם? מה זה הספר 13? מביא השלה בשם ספר ראשית חוכמה, שמי ששותה יין נפרד מאחד, כי 13 זה מספר אחד, מי ששותה יין, הוא מפריד את עצמו מהקדוש ברוך הוא, מצד אחד. אומר התורס חיים, אתה יודע מה זה 13? כמו שבגן עדן יש 13, כמו שהקדוש ברוך הוא הראה לרבי אליעזר בן פדת, בשעה שרבי אליעזר בן פדת לא ביקש לחזור, שהקדוש ברוך הוא יחזיר את העולם לתוהו ובוהו, מה נתן לו הקדוש ברוך הוא מתנה? הראה לו מה מצפה לו לעתיד לבוא. מה הראה לו מה מצפה לו לעתיד לבוא? 13 נהרות של הפרסמון. אומר התורס חיים, 13 נהרות של הפרסמון, המספר הזה כנגד י' ג' מידה של רחמים, אבל הרשעים שמהפכים מידת הרחמים לרוגז, מקבלים את שכרם בשתיית יין בעולם הזה, שבגינו נאמר י' ג' ווים בנויח, כי 13 וי יש למי ששותה יין. אומר המהר"ל, אדם שלא רוצה שיהיה לו חס וחלילה וי בתוך היין, צריך להוסיף לזה מים. אם אתה מחבר לזה עם מים, המים נוטל לזה את הכוח של החיות שמבטל את הווי שבתוכו. רבותיי, אז יין זה טוב או יין זה לא טוב? בא אחידו, סליחה, לא אחידו, הבן איש חי, בן יהוידע, מסכת נזיר דף יוטט. תימה הוא שואל, איך ייתכן שנאמר כל כך הרבה דברים על היין? וי ובבים ואין דבר טוב ביין. ומה אתה עושה? קידוש ביין, הבדלה ביין, ברכת המזון ביין, ברכת הנשואים ביין, ברית מילה ביין, פדיון הבן ביין, הכל יין. אז תחליט, יין זה טוב או יין זה לא טוב? תחליט מה זה. כך שואל הבן יהוידע שאלה יפהפייה. בא הספר באר משה מאושרוב ומוסיף על זה עוד שאלה. הגמרא במסכת יומא בדף עין א', אומרת הגמרא, מי שרוצה לנסח על גבי המזבח, אחד רוצה להשגיל נסחים למזבח, מה הוא עושה? מה הוא עושה? אומרת הגמרא, ממלא גרונם של תלמידי חכמים יין. תן לתלמידי חכמים לשתות יין. שואל הבר מוישה מאושרוב, 13 ופים, אתה נותן את זה לחכמים שהם ישתו? מספיק קידוש, אבדולה, מה אתה נותן להם לשתות יין? שואל הבר מוישה מאושרוב, יעקב אבינו הולך להביא לאבא שלו מתמים. מתמים? מה מביא לו מלאך מגן עדן? ויבא לו יין וישת. אומר, מאיפה הביא לו את זה? מגן עדן הביא לו. מה אתה רואה כמה יין לא טוב, שמה אתה מביא לו יין? שיוכל, ביקש מתמים, תביא לו מתנים, מה תביא לו יין? רבותיי, יוסף הצדיק, נוסיף על זה עוד שאלה, יוסף הצדיק, שומע אבא שלו אומר, הבן יוסף, מה הוא שולח לו? הוא לאביו שלח כזאת 10 חמרים נוסעים, ממה? מטוב מצרים. מה זה טוב מצרים? יין. מה יין?
שדעת חיין ישן, שדעת זקנים נוחה ממנו. אתה רואה כל הזמן, שואל אבר מוישה מאושרוב, אני לא מבין, אז מה הולך כאן, יין טוב או לא? אומר אבר מוישה מאושרוב, תראה מה התורה כותבת. אחרי שהתורה מסיימת את עניין הנזיר, והנזיר מביא את הקורבנות שלו, אומרת התורה. הוא גמר את הקורבנות, אומרת התורה. ואחר, אחרי שהוא מביא את הקורבנות, אומרת התורה. ואחר, ישתה הנזיר יין. פסוק אחד לפני הסוף. שואל אבר מוישה מאושרוב, אחר ישתה הנזיר יין? הוא כבר לא נזיר, הוא כבר הביא את הקורבנות שלו. למה לא כתוב, ואחר יסתפר הנזיר בתספורת, ואחר יתמה הנזיר לתמאים, ואחר ישתה הנזיר יין? אומר אבר מוישה מאושרוב, ואחר ישתה הנזיר יין. אחרי שאתה ניתר מהנזירות, אתה יכול לשתות, אבל השתייה צריכה להיות בבחינה של נזיר. מה זה בחינה של נזיר? בחינה של נזיר שהוא יודע שהעולם הזה זה לא עולם של הנאות. העולם הזה זה עולם של קיום מצוות. וכשאתה שותה יין לצורך מצווה, שאתה שותה יין בשביל קידוש, שאתה שותה יין להבדלה, שאתה שותה יין לפדיון הבן ולברית מילה, זה נאמר, ואחר ישתה הנזיר יין, זו שתייה שעליה נאמר, שנזיר שותה אותה. בא הספר בן יהוידע, בגמרא במסכת נזיר, ואומר דבר נפלא. מצד אחד כתוב, שמי ששותה יין הוא אומר, מי שמקבל נזירות, הוא נקרא בעל מעלה. מצד שני כתוב, שמי שמקבל נזירות, חייב להביא קורבן חטאת. למה? מפני שצייר עצמו מן היין. שואל הבן יהוידע, אז מה הולך כאן? אומר הבן יהוידע, דע לך, שבאוכל יש ניצוצות, ואת הניצוצות האלה מוציאים על ידי ברכה. והעונש שקיבל אדם הראשון, היה כתוצאה משתיית יין, שנאמר, היא נתנה לי מן העץ והאוכל, יש שלוש דעות מה היה. אחד אומר גפן היה, אחד אומר תאנה היה, אחד אומר חיטה היה. אני אומר לך גפן היה. והיות ואדם שתה גפן וקלקל, קיבלנו מצוות. והמצוות הוא לתקן את השתייה של אדם הראשון, במה? בשתייה של גפן הוא לברך עליו. ובזה שאדם מברך עליו, מה קורה? קבעו לנו חכמינו כל דבר לברך על היין. ועל ידי כך, הוא מתקן את חטאו של אדם הראשון. אומרת הגמרא, אחד שמזיר את עצמו מן היין, אז הוא לא מברך על היין בקדושה וטהרה. הוא לא מברך, הוא לא מתקן את חטאו של אדם הראשון. אם הוא לא מתקן את חטאו של אדם הראשון, לכן הוא נקרא חוטא. למדנו מכאן קצת בדברי רבותינו מה המעלה הגדולה שיש לעניין של הנזיר. הנזיר מצד אחד זה מעלה, אבל צריך לדעת שהמעלה הזאת צריכה להמשיך, ואחר ישתה הנזיר יין. כי כל דבר שהאדם רואה, כל פעולה שהאדם רואה או שומע, משפיעה עליו, והרואה סוטה בקלקולה, יזיר עצמו מן היין, כי האדם צריך ללמוד שחס וחלילה לא יהיה מצב כזה שהוא ראה מראה כזה, וישאר בו חס וחלילה מאותו מראה אצלו בפנים. לכן בסייעתא דשמיא, אנחנו יוצאים, יצאנו אתמול בלילה מחג השבועות, בחוץ לארץ, יוצאים עכשיו מחג השבועות. תשאל בן אדם, רבותיי, מה יצא לנו מחג השבועות? ברוך השם, היינו בחג השבועות, 25 שעות חג השבועות. מה יצא? אתה מסכם. בוא תגיד לי, עם מה יצאת מחג השבועות? יש לך סיכום. הוא יכול להגיד לך, ברוך השם, תשמע, הייתי ער כל הלילה. ברוך השם, ממתי? מ-11 הוא בא לבית הכנסת, עד מתי? עד 5, 6 שעות במפורט יוסף. 6 שעות היה ער, אמר תיקון חצות, אמר תהילים, למד, שמע שיעורים, פיין ברוך השם, 6 שעות. בבוקר בסייעתא דשמיא יחזיק מעמד תפילת ותיקין, גמר את התפילה 8, הגיע הביתה. מה עשית מ-8 עד 8? מ-8 עד 8, מה עשית? יש לך 12 שעות עד שיצא החג, 8:25 יצא החג. מה עשית? 12 שעות ו-25 דקות, מה עשית? ברוך השם, ישנת, אכלת עוגות גבינה, ברוך השם, לא רק עוגות גבינה, גם איך קוראים לזה, חביתיות עם גבינה. אכלת גם, במפורציה, גם גלידה גבינה, גם מילקשייק, גם שתית שוקו בטעמים. ברוך השם. איך אומר? כזה חג של הגבינות בן יוסף. היום אמר לי אחד, כבוד הרב, אתה יודע למה קוראים לזה חג השבועות? שבועות עד שאני חוזר בחזרה לאיתנים. שבועות, אומר, עד שאני חוזר. מה שאני אכלתי בחג השבועות, שבועות עד שאני חוזר. אני בצום עכשיו. הוא אומר, עד 17 בסיוון, למה יש לו שם יורצייט? עד שם הוא חייב לאכול. הוא אומר, אני, מה שנתנו לי לאכול, בן פורץ יוסף. מה נשאר לו מכל חג השבועות? מסיבת גבינה, לא עם זה יצאנו משבועות.
שבועות צריך לצאת עם פרשה שיש בה 176 פסוקים, לדעת שיצאת עם משהו ביד. נגמר שבועות, הנה עכשיו הסיום של החג, ישרו חג באבותים על קרנות המזבח. עם מה יצאת? חימו שלה, מהשבועות הזה יצאתי עם שני משניות ביום, מהשבועות הזה יצאתי עם שני הלכות ביום, מהשבועות הזה יצאתי עם משנה ברורה בכל יום, מהשבועות הזה יצאתי עם משהו בחסידות כל יום, מהשבועות הזה יצאתי עם פרק במוסר כל יום, אין יום שעובר עליי בלי תוספת קצועה. אז יצאת עם משהו, אתה אומר הנה בשנת תשע"ז חן מהפך עשית שינוי. אם כך נעשה יזכנו הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, שנזכה שכל התפילות והבקשות שלנו שביקשנו בחג השבועות ילמלו לטובה, ונזכה בקרוב ממש לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.